היי, מה קורה? טוב, קודם כל אני רוצה להודות לך על זה שהקדשת את הזמן כדי למלא את שאלון מצפן הייעוד. וזה שמילאת אותו רק מראה לי כמה באמת חשוב לך למצוא את הייעוד שלך בחיים. לפני שנתחיל, אני רק רוצה להגיד שאני אומנם מדבר בלשון זכר, אבל זה אך ורק מטעמי נוחות, אז בנות, תישארו איתי. כל התשובות שנתת בשאלון מספקות הבנות ראשוניות על התשוקות, הערכים והחוזקות שלך, אבל ללא ספק זו רק תחילת המסע. אם אתה מרגיש שאתה רוצה להעמיק עוד יותר את ההבנה של הייעוד שלך, לפתח תוכנית פעולה תכלס בצורה מעשית להגשמת החלומות שלך, ולרכוש כלים מעשיים לניהול הזמן שלך, האנרגיה והמוטיבציה, יש לי משהו מיוחד בשבילך. יש מצב שכבר ראית את זה בביו שלי באינסטגרם, אבל לא נתתי לך יותר מדי פרטים על זה. אז כן, אני מדבר על מצפן החיים. מצפן החיים היא תוכנית מקיפה שפיתחתי כדי לקחת אותך מהתובנות הראשוניות שקיבלת היום דרך שאלון מצפן הייעוד ועד להגשמה בפועל של הייעוד שלך. מצפן החיים כולל 12 שיעורים מעמיקים שיעזרו לך לפתח חזון ברור לעתיד שלך, להגדיר מטרות אמיתיות ולבנות תוכנית פעולה מעשית. אנחנו נעבוד ביחד על דברים כמו איך לנהל את הזמן שלך בצורה אפקטיבית, איך לבנות הרגלים חזקים יותר, איך לייצר סביבה תומכת שתעזור לך להגשים את החזון שלך, ותהיה בטוח שיש עוד הרבה מעבר. משהו שחשוב לי שתדע זה שהקורס שלך לכל החיים. זה אומר שאתה יכול לעבור אותו בקצב שלך, לחזור על החלקים שאתה צריך כמה פעמים שאתה רוצה. אין לחץ, אין מרוץ, אין תחרות עם אף אחד. אתה רוצה לסיים אותו תוך חודש? מעולה. אתה צריך גם חצי שנה לעשות את זה? תן בראש, בהצלחה. הכל בקצב שלך בהתאם לצרכים שלך. ומה שהכי מטורף זה שאתה יכול לעשות את הקורס הזה שוב ושוב וכל פעם להציב מטרה חדשה, למצוא ייעוד אחר בחיים. היום לצורך הדוגמה אתה מחפש את הייעוד שלך בקריירה, בפעם הבאה זה יכול להיות כל תחום אחר, אם זה זוגיות, אם זה לפתח ביטחון עצמי, או אפילו סתם תחביב חדש שאתה רוצה לפתח. בכל פעם שתעבור את הקורס אתה תוכל למצוא ייעוד חדש, להציב מטרות חדשות ולהגיע למקומות שאפילו לא חלמת עליהם. זה כמו לקבל מפתח שפותח אין סוף דלתות וכל דלת מובילה אותך לגרסה הכי טובה של עצמך. בוא נדבר תכלס, אני לא מוכר לך עכשיו איזשהו קורס שלא ייתן לך שום ערך. אני נותן לך מפתח לחיים שתמיד רצית, אתה רק צריך לפתוח את הדלת. אתה נותן לי את הזמן ואת המחויבות שלך, ואני נותן לך את כל הכלים להצלחה, את הידע ואת הניסיון שצברתי ב10 שנים האחרונות. אחרי מצפן החיים אני מבטיח לך שאתה תדע בדיוק מי אתה, מה אתה רוצה לעשות ואיך להשיג כל אחת מהמטרות שלך. תהיה לך בהירות בנוגע לייעוד שלך שתשנה לך את החיים, ותדע בדיוק מה הצעדים שאתה צריך לעשות כדי להגיע לכל דבר שאתה רוצה. אני אהיה שקרן אם אני אגיד לך שזה פשוט וקל ושאתה לא תצטרך להתאמץ יותר מדי, אבל זה לא קסם, זו עבודה קשה, אבל אל תדאג, אני איתך בכל צעד. ואני מבטיח לך, אם אתה תעשה את העבודה ובאמת תשקיע, התוצאות יהיו מטורפות. ואני כל כך בטוח בזה כי ראיתי את זה על הלקוחות שלי שעברו את מצפן החיים שוב ושוב ושוב. ואני אגלה לך סוד קטן, המשפט הקבוע שאני מקבל זה וואלה, לכן הייתי מוכן לשלם גם פי 5 על הקורס הזה. ובכנות אני לא מופתע, כי זה מה שקורה שאתה באמת מוצא את הדרך שלך. טוב, לענייננו, אחרי שהראית לי דרך שאלון מצפן הייעוד שבאמת חשוב לך למצוא את הייעוד שלך, יש לי הצעה מיוחדת בשבילך, אבל היא תקפה רק לעכשיו. בשנייה שתצא מהדף הזה, ההצעה הזאת תיעלם ולא תחזור אף פעם. אני מקווה שאתה יושב, ואם לא, אז תביא כיסא ואז תחזור לסרטון. אז ככה, במקום המחיר הרגיל של 997 שקלים, אני נותן לך את מצפן החיים במחיר מיוחד של 397 שקלים בלבד. וכמו שאמרתי, ההצעה הזאת תקפה רק לעכשיו והיא זמינה דרך הקישור כאן מתחת לסרטון. טיפ קטן וחברי שאני רוצה לתת לך זה שתשקיע בעצמך. ההשקעה הטובה ביותר שתוכל לעשות היא להשקיע בעצמך ובעתיד שלך. ואני אומר את זה אחרי שהשקעתי בעצמי בהתפתחות האישית שלי והעסקית מעל 200,000 שקל. אז יאללה, בוא תצטרף למסע הזה. אני בטוח שכבר הבנת שזה לא סתם עוד תוכנית, לא סתם עוד קורס שלא ייתן לך שום דבר. זו השקעה לכל החיים. ואני כבר לא יכול לחכות לראות איך אתה לוקח את כל הכלים שקיבלת במצפן החיים והופך אותם לחיים המדהימים האלה שתמיד חלמת עליהם. ואם יש משהו שאני ממש מחכה לו זה להודעה שלך אחרי שתסיים את הקורס, וגם אתה תגיד לי וואלה, כן, הייתי מוכן לשים גם פי 5 על החוויה הזו. יאללה, תלחץ על הקישור כאן למטה ואני מחכה לראות אותך. בהצלחה.